אבל יש אחד שמשלים עם המצב. לא, נו, מה אני אעשה? אני כזה. אתם מכירים את מה אני אעשה? מה אני אעשה? תשובה של ייאוש. אין בעולם מחלה יותר קשה מהמחלה שקוראים לה ייאוש. לזה קוראים דיכאון. דיכאון זה ייאוש, ייאוש זה דיכאון, זה משוואה אחת. הוא לא מאמין לא בעצמו, לא בכוחות שניתנו לו. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לו. הוא לא רוצה לעזור לעצמו. הוא לא מאמין שהתורה יכולה לעזור לו. הוא לא מאמין בתפילה, הוא לא מאמין בכלום. הוא בקיצור הגיע למדרגה של שפל, אפס, איקס, כל העולם אפס, הוא מבחינתו מוכן למות. זה ייאוש. אתם יודעים? ייאוש שלא מדעת. אומרת, אדם שהוא מיואש שאין לו דעת בכלל, אפשר לדון בן אדם שאין לו דעת? לא, הוא משוגע. מה יש לעשות איתו? אתם יודעים על מה ידונו אותו? פסוק מפורש פרשת שבוע, אתם לא מאמינים. תראו מה כתוב בפרשת השבוע. פרשת השבוע שכתבנו, כתוב ככה. כי יימצא, כי יהיה נערה, נקרא את זה, בתולה מאורסה לאיש, ומצאה איש בעיר ושכב עימה. הוצאתם את שניהם אל שער העיר ההיא, ושכלתם אותם באבנים ומתו, את הנערה אשר לא צעקה בעיר, ואת האיש על דבר אשר עינה את אשת רעהו, וירתה הרע מקרבך. ואם בשדה ימצא העיר את האיש את הנערה מאורסה והחזיק בה האיש, ושכב עימה ומת האיש אשר שכב עימה לבדו. ולנערה לא תעשה דבר. למה? אין לנערה חטא מוות. למה אין לה חטא מוות? כי כאשר יקום משל רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. מכאן למדו חז"ל שמותר להציל אחד את השני, זאת אומרת, זה מה שנקרא רודף, מותר להציל אותו בנפשו של זה. שימו לב למילים הבאות. כי בשדה מצאה, צעקה הנערה מאורסה ואין מושיע לה. שמתם לב על מה נענשה הראשונה ועל מה השנייה? הראשונה נענשה על זה שהיא לא צעקה. והשנייה ניצלה בזכות זה שצעקה. זאת אומרת, אם לא צעקת, סימן שאת מרוצה מהמצב. ואם צעקת, אז אתה נוסה, נוסה חמנה פטרה. במילים אחרות. אדם שיצר הרע מרסק אותו, אם אתה לא צועק, סימן שזה לא מפריע לך. לא מפריע לך? אז תקבל עונש. אבל אחד שצועק לשם ואומר לו, אני לא יכול. אחד כזה, רבותיי, לא מאנשים אותו. הוא צעק. הוא צעק. הוא היה אנוס ביד יצור. הוא אנוס. זה אונס. זה אונס.